האלוהים הרגיש לפתע מין חולשה קלה. הרופא אמר לו, שמע, זה בא מבחלה. כי אלוהים היה פשוט נורא משועמם. אז הוא ברא את העולם, ובגלל זה סובלים כולם. גן העדן חי אדם לבד ללא שינה, וזכה סוף סוף לישון בפעם הראשונה. הוא לא ידע כי זוהי מנוחתו האחרונה. כי כאשר בבוקר קם, ראה שיש לו גם אדם. אדם נשוי, כולל ביתו אישה עם בוס. עד לזה בחוץ ועוד שתיים עוד חדור. והרבק חדרו מלא אבק, כי אין אדם. כי כך ברו את העולם, וזה הצדק מן הסתם. בשמש במשרה, אוהב להיות שחור שסוף מבדן, אבל אם הוא שחור קוראים לו קושי וזוהר. וכך ברו את העולם, האל היה משועמם. אדם עשיר קונה כרטיס של פעם,